שלום לכם וברוכים הבאים לפודקאסט, אומר לצפון, הפודקאסט של ישיבת ההסדר עכו, הפרק השני. שלום לורנצי. מה נשמע, זלצר? ברוך השם, כן, אז אחרי הפרק הראשון קצת המתח ירד והבנו מה אנחנו עושים פה. כן, אפשר להגיד שיש הצלחה. יש הצלחה, יש תגובות טובות, אנשים שמעו, אנשים הקשיבו, נהנו, אני חושב. כן. ראינו תגובות ממש, ממש אנחנו שמחנו לשמוע. עצם זה אפילו שאנשים נכנסים ושומעים, זה כבר בשבילי וואו, זאת אומרת, כבר הפרק יצא ביום שישי בבוקר, כן. היה טיפה איזשהו עיכוב, אבל כבר בשבת... שבוע זה יתוקן, כן. לא, אבל כבר בערב שבת אנשים אמרו לי, וואו, הקשבנו, וזה איזה יופי. בשבילי, את זה שאתם נכנסים, לא משנה אם שמעתם 30 שניות או 30 דקות, בשבילי זה היה... לסבר את האוזן, הגענו כבר בכל הפלטפורמות ל-350 צפיות. שזה באמת... מעל ל-40 שעות צפייה, זה באמת מרשים ומטורף. נכון. אז כן, אז קודם כל בוא נגיד שהשבוע האורח... די מפתיע. כן, השבוע אנחנו עם הרב יהודה. הרב יהודה דהן, כן. באמת רעיון מרתק שערכנו איתו, ממליץ לכם להישאר. זה קורה ממש עוד מעט, כן, ממש עוד מעט. תכף נגיע לזה. רק לפני זה, איזה מילה על מה שקרה השבוע בישיבה. כן. נושא גדול, סיפור הטלפונים. נכון. כן, אז כמו שדיברנו שבוע שעבר, תקנת הטלפונים שאומרת שטלפונים יצאו מבית המדרש. על מנת לעזור לתלמידים, גם לכל הישיבה, פשוט להתעלות גם ברמה רוחנית וגם בלימוד יותר להסתדר בלי הטלפונים שזה יכול לעזור. בוא נתוודא, שנינו טעינו בעניין הזה. שמה? אני אמרתי שיעבור ברוב זעום. כן. זה המילים, ואתה אמרת שלא תהיה הצבעה, לדעתך. נכון. שנינו טעינו ואנחנו מתוודאים ואומרים... למה, אתה לא כזה טעית? הרוב היה בסוף רוב של 20. יש שיגידו שזה רוב גדול ויש שיגידו שזה לא רוב. לי זה היה נשמע רוב. כי מוסיפים תרמים ואז... מורידים תרמים. מורידים, כן. אז הכל לפי את מי אתה שואל. לי זה נראה רוב זעום, אבל בסדר. אוקיי, אז... לא, זה היה מעניין. יום ראשון היה שיח בישיבה. שיח של כלל הישיבה בחדר האוכל, עם הרבנים, עם ראש הישיבה, עם כל התלמידים, דעות שונות ומובנות. היה מקום לכולם, כן, כל מי שרצה דיבר. כן, זה היה ממש מעגל שכולם ישבו, כולם דיברו. זה היה מאוד מאוד מעניין לראות את זה. דעות שונות, אנשים כולם דיברו. לטעמי האישי, אני חושב שהשיחה הזאת טיפה טיפה איבדה כיוון, זאת אומרת, אנשים קצת עשו מזה יותר ממה שזה, אבל בסדר. זה כאילו לכל אחד יש את הדעה שלו, כל אחד יכול להביא את הדעה שלו, כמובן שאני לא, אני בעד זה, בעד שאנשים יכולים להביא את הדעה. טוב שזה יתבצע כך בצורה שכזאת, נכון. שכולם מביאים את דעתם ובסוף זה גם נגמר בהצבעה. נכון. אז ההצבעה נערכה ביום ראשון בערב עד יום שני בבוקר. נכון. ראש הישיבה הודיע לתוצאה בשני בסדר בוקר. Mm-hmm. התוצאה הייתה 79 בעד התקנה, חשוב לציין שהתקנה שונתה. כן, נכון. היה איזו פשרה, כי ראו באמת שזה קצת יותר אולי מוגזם. Mm-hmm. אז הפשרה היא כזאת, שהטלפונים לא נכנסים לבית המדרש מהבוקר עד לשעה 1 בצהריים. נכון, שזה השעה של ארוחת צהריים. ואחר כך אתה יכול להכניס את הטלפון, אבל איך הרב הגדיר את זה שם? בחבה, ועל מצב נא לא להפריע. נכון. אז כן, הייתה פה פשרה, וזה עבר ב-79 שהצביעו בעד ו-59 שהתנגדו. וזה רוב, ולכן כרגע בבית המדרש אסור להכניס טלפונים. כרגע על סדר בוקר זה באמת החובה. כן. חובה על סדר בוקר שאין, ושאר היום זה באמת בחווה, אבל זה באמת, אני חושב שזו פשרה שבאמת... דעתך לגבי ה... דעתי הפשרה באמת, זו פשרה שאולי באמת... כן, פשרה טובה שיכולה להשיג את מה שרוצים בסופו של דבר. זה גם משהו שאפשר לבלוע, זאת אומרת, זה לא... זה לא כזה דרמטי. כן, זה לא יום שלם, כאילו, בלי, בכלל. לא להכניס טלפון לבית המדרש, חוץ מזה שבאמת אנשים העלו טענה מאוד חשובה במעגל שיח שהיה ביום ראשון, שבאמת המון אנשים נעזרים בטלפונים, כן. נעזרים במכשירים השונים בשביל באמת ללמוד ולקרוא טקסטים, לקרוא פירושים, להיעזר בכל מיני חומרים ודברים, זה באמת טענה נכונה, כן. שזה משהו. אז כן, אז כמו שאמרנו, התקבלה החלטה וכולנו, אני חושב שרוב הישיבה מרוצה. נכון, כן. נכון, בסופו של דבר אני חושב שגם שלא, צריך ללמוד לחיות עם זה, בסוף נכון. זה היה מה שהרוב קבע. נכון. טוב, אז זה היה, בדיוק, זה היה כאילו זה בישיבה. הישיבה זה מה שקרה השבוע, זה בסימן טלפונים, אבל כן. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לרעיון. הרעיון עם הרב יהודה, שערכנו איתו, בנדה מאוד מעניין, אז אתם מוזמנים להקשיב, בבקשה. צהריים טובים לרב יהודה. צהריים טובים, שלום לכם. שלום הרב. קודם כל אנחנו מאוד שמחים שהסכנת לבוא להתארח אצלנו ולשוחח איתנו. באמת כבוד גדול בשבילנו. כן, הפרק השני כבר, פרק הראשון הרב יוסי, עכשיו הרב יהודה, זה בכלל שנורחים חשובים כל פרק.
אז לפני שנתחיל, הרבה בוגרים מאזינים לנו, שיותר מכירים את הרב, ועם זאת גם הרבה תלמידים צעירים חדשים שגם מאזינים וקצת פחות מכירים. אז אם הרב יוכל קצת לספר על עצמו, איפה הרב גדל, איפה הוא למד, איפה שירת אפילו בצהל. טוב, זה משהו קטן. אני נולדתי בבית שען. ההורים שלי הכירו שם, הם היו מורים בפרויקט של מורים רווקים, הכירו שם, התחתנו, ונולדתי שם. אחרי שנה וחצי ההורים עברו לנתניה, ובנתניה גדלתי במשך כל השנים. למדתי בישיבה התיכונית בנתניה, ישיבה התיכונית, ומשם המשכתי לישיבת הסדר בקרני שומרון. אחרי 8 שנים בישיבת קרני שומרון, שכללו שירות צבאי, עברתי ללמוד בכולל דיינות בירושלים, שנקרא ארץ חמדה, ומשם הגענו לאקו, ובעצם 14 שנים באקו, כבר בישיבה. הרב דיין בדין לממונות, נכון? כן, יש רשת בתי דין לממונות, רשת בעצם פרטית, שלא ממומנת על ידי המדינה, היא מבוססת על הרצון הטוב של אנשים להיות, לבוא לדין תורה, ויש לה סניפים בארץ, אז בסניף הצפוני אני משתתף לפעמים בדיונים ובדין. מעניין, ועכשיו הרב לא גר באקו, הרב גר בכפר חסידים. כן. נכון? ואפילו משמש שם... כן, אז גרנו שם, גרנו באקו 10 שנים, ואחר כך הייתה איזושהי הצעה לעבור למושב כפר חסידים, להיות רב היישוב שם. זה, כפר חסידים זה מושב דתי? כפר חסידים הוקם כמושב דתי על ידי שני קבוצות של חסידים, שזה היה בכלל תופעה מיוחדת, שחסידים שבשנות ה-20 של המאה הקודמת עלו מאירופה והקימו יישוב חקלאי. זו הייתה תופעה מאוד מיוחדת, כל גדולי ישראל ומנהיגי האומה באו לראות את את התופעה המיוחדת הזאת, חסידי הבלונה וחסידי קוז'ניץ. אחר כך הצטרף אליהם גם גרעין של הפועל המזרחי של סרוגים, ונתן דחיפה חזקה ליישוב, ועוד מעט חוגגים 100 שנה ליישוב. וואו, כמה תושבים ביישוב? כיום יש קצת פחות מ-1,000 תושבים, 250 משפחות בערך, שבנוי חצי בערך דתיים, חצי חילונים. והרב הוא רב היישוב, נכון? רב היישוב, כן. יש עוד גם כפר נוער שצמוד לכפר, שגידל הרבה דורות של נוער, נערים, מכל מיני עליות. מעניין, והעשייה שם של, כמו שהרב הסביר, שהמקום, שהכפר הוקם עליו, כל העבירה חקלאית עם שילוב של יהדות וחסידיות אפילו, זה קיים עדיין? זה ממשיך? כן, אמנם בשנים עברו היו הרבה יותר חקלאים, היו 85 משקים חקלאים. עם השנים החקלאות נהייתה דבר יותר קשה, גם אזרחים ישראלים הפכו להיות יותר מפונקים, וגם המדינה לא בדיוק תמכה בזה. אז כיום יש הרבה פחות, קצת פחות מ-20 משקים חקלאים, שמאבדים את השדות של כל אלה שהיו גם פעם. אני רוצה רגע לחזור לדבר על הרב. אם הרב, שהוא היה בגיל הנעורים או בכיתה י"ב, אם היו לו מחשבות להיות רב בישיבת הסדר, דיין, וכאלה. טוב, אז האמת שבגיל הזה, בשלב הזה עוד, זה היה רחוק מאוד מאוד ממני. אני אפילו לא חשבתי בהתחלה ללכת לישיבת הסדר. אפילו בשמינית היו לי חלום של עתודה, חלום של קורס טייס, להיות טייס בחיל האוויר, וגם חשבנו על עתודה, כי הייתי בוגר של מגמה ריאלית, אז נרשמתי לטכניון במסלול של הנדסת חשמל, אבל בסוף המדריך שלי בישיבה השפיע עליי לכן לנסות וללכת לישיבה, להתחיל לפחות בישיבה. זהו, שמעתי בהצעתו, הלכתי ללמוד בישיבה ונתפסתי שם לעניין הזה. אז זהו, אז הרב הייתה, אפשר להגיד, התלבטות גדולה בעניין הזה. אז כרגע אני מעריך ששמעו לנו הרבה תלמידים שגם נמצאים בצומת הזאת של צבא, ישיבה, נחתום ויתור מהישיבה ולעשות קריירה צבאית. מה רב, איזה עצה רב יוכל לתת לתלמיד שעומד עכשיו בצומת הזאת ומה אני עושה? תראה, זו שאלה גדולה שאפשר לדבר עליה הרבה. אני חושב שאנחנו קצת נחטא לאמת אם ננסה לטפל בה במסגרת שתי דקות של פודקאסט, כי שאלה עמוקה וגם היא שאלה מאוד מאוד אישית. זאת אומרת, יש את העקרונות הכלליים, אבל בסוף זה עניין של התאמה לכל אדם, לכל אחד, שאלה של מה מתאים לו. אני כן יכול לומר איזשהו עיקרון כללי, שבאמת לחבר'ה בשיעור א' ובשיעור ב', שמיניסטים, קשה לראות בשלב הזה, ואולי גם אני לא הייתי רואה אם הקדוש ברוך הוא היה מוביל אותי בדרך הזאת. יש משפט מאוד יפה שאומר, אל תפריע
אל תיתן למי שאתה עכשיו להפריע למה שאתה רוצה להיות. זאת אומרת, לפעמים אנחנו מקבלים את ההחלטות לפי הכאן ועכשיו, כי אנחנו עסוקים בכאן ועכשיו, במה שאופנתי כאן ועכשיו, מה שמגניב כאן ועכשיו, מה שחשוב, אבל הרצון הזה, ההחלטה הזאת ללכת לישיבה, לישיבת הסדר במיוחד, זה איזושהי החלטה שדורשת ממך להתבונן על אופק של עשרות שנים קדימה, ולפעמים בהחלטה ללכת על משהו שהוא נכון בעשרות שנים קדימה, צריך לעשות גם ויתורים של הכאן ועכשיו. מתוך זה שכל אחד יבחן מה באמת נכון ביותר בשבילו. האמת שזה מאוד מעניין לשמוע שהרב אומר את זה, כי גם בריאיון שדיברנו שבוע שעבר עם הרב יוסי, וגם עכשיו שהרב אומר את זה, אנחנו שומעים בעצם שרבנים באמת שהגיעו, גם הרב יוסי לרשות ישיבה וגם הרב לדיינות ולרב של, של מושב, כאילו דברים באמת גדולים, אנחנו מגלים ש... שזה לא היה חלום כיתה י"ב, זה לא היה המטרה הראשית, זאת אומרת, הם לא חשבו על זה מראש, זה מעניין שזה דברים שהתגלו עם הדרך, עם הזמן. אז באמת, אתה אומר ש... שבאמת זה בעצם איזושהי דרך של גילוי עצמי, הישיבה, השנים שעוברות, זה באמת כיוון למרחק מאוד מאוד רחוק. לגמרי, לגמרי. אני חושב שבאמת זה משהו שאנחנו לומדים מאברהם אבינו, להקשיב, לדעת להקשיב לקולות של הקדוש ברוך הוא, הקולות הפנימיים שמתעוררים בך, ללך לך, שהקדוש ברוך הוא קורא לך בכל זמן וזמן. ואנחנו גם דור כזה היום שלא מסוגל ללכת על איזשהו מקום עבודה ולהתקע עליו 40-50 שנה, וזה נובע מאיזשהו חוסר מנוחה ומאיזושהי תביעה פנימית של מה אני עכשיו צריך לעשות, מה עכשיו אני צריך לתקן, ולפעמים מתוך זה שהאדם משתנה, אז מערך ההחלטות שלו גם משתנה בחיים, הוא מגלה דברים חדשים. לדוגמה, אחד הדברים המשמעותיים שגרמו לי ללכת לכיוון של חינוך, שלא הייתי בכיוון הזה, היה העובדה שהדרכתי באיזשהו סמינריון דרכה במקרה, בסוף השירות הצבאי, אז חזרתי מוקדם יותר כי התגייסתי קודם, ואז היו צריך מישהו, היה חסר מדריך, לקחו אותי לסמינריון הדרכה, ושם החניכים כתבו לי כמה מרגישים שהשפעתי עליהם, וכמה זה היה משמעותי, ואמרתי, וואו, כאילו, יש לי כנראה איזשהו בידיים, איזשהו כוח, אני חייב, צריך לעשות איתו משהו, אני לא יכול להתעלם מזה, לא יכול לעשות, והנה, זה פתאום משהו שגורם מפתיע שנכנס לחיים, ומשפיע לך על החלטות. אני רוצה בכל זאת עוד מילה אחת על אקו, גם שאלנו את הרב יוסי, הרב הזכיר שהוא גר באקו 10 שנים. מן הסתם פעמים זה הרבה התמודדויות וקושי, ובכל זאת עיר מעורבת, קצת רחוקה גם. איך היה המגורים 10 שנים באקו? דבר לא פשוט. טוב, אקו זה עיר אהובה, שבעצם אני במובן מסוים יכול להגיד שאני לא עזבתי אותה. כן, יש לנו עדיין בית בעיר הזאת, אני מלמד בה, אני אוהב אותה, אני מחובר אל האנשים שגרים בה, אני עדיין ממשיך לקבל שאלות הלכתיות מאנשים מכל מיני סוגים של קהילות פה, ואנחנו עוסקים במיזמים עדיין שקשורים לזה. האמת שאני לא הרגשתי מאוד את האתגרים של העיר כעיר מעורבת, כי לרוב אנחנו גרנו באזור שהוא בריכוז יותר יהודי, וההתמקדות שלנו הייתה התמקדות יותר של עבודה עם הציבור היהודי בעיר, ובאמת זה עיר מדהימה, עיר מקסימה, אני יכול להגיד לכם שיש לנו הרבה געגוע לעיר הזאת, ו... עדיין חלק מהילדים שלי ואשתי רוצים לחזור ואוהבים מאוד את העיר, ועדיין החברים הטובים שלנו, עדיין החברים הטובים שלנו הם מפה. כן, ואנחנו עדיין מחוברים אליה ואוהבים אותה מאוד. מעניין. עכשיו ככה אנחנו רוצים יותר ככה יותר לדבר על הרב, כאישיות של הרב. מה שמעניין אותנו זה באמת לראות שהרב ממלא כמה וכמה תפקידים מאוד מגוונים ומלאים בעשייה גדולה, זאת אומרת, גם התפקיד כאן בישיבה, גם כדיין בכולל, בבית דין, גם בבר אילן, נכון? הרב גם בבר אילן? בבר אילן אני גם בכולל באוניברסיטה, בית מדרש באוניברסיטה, שמקום שבעצם הוא מהווה מצבר או מטען רוחני לסטודנטים שמשלבים לימוד תורה יחד עם הלימודים האקדמיים שלהם, מקום מאוד חשוב וטוב. אז גם זה, גם פה בישיבה, גם בית דין לממונות וגם הרב של המושב של כפר חסידים, אז זה ככה הרבה הרבה תפקידים, והיינו רוצים לדעת באיזה תפקיד הרב מרגיש שבעצם זה התפקיד שבו הוא מגשים את עצמו, זה התפקיד שבשבילו הוא נועד, הוא קם בבוקר. לא צריך לבחור אחד, אפשר, מה... מה התפקיד שבשבילו תפקיד חייו?
תראו, זו שאלה טובה מה שאתם שואלים. אז קודם כל, מותר שלאדם יהיו כמה חלומות וכמה הגשמות. אין ספק שכשקיבלתי בכולל את ה... כשלמדתי בכולל בירושלים וקיבלתי את ההצעה ללמד בישיבת הסדר, הרגשתי שאני מגשים חלום חיים, שזה היה חלום חיים שהוא לא הלך איתי כל כך הרבה שנים, אבל בשנים האחרונות אני ציפיתי לו, ועדיין זה משהו מאוד מאוד משמעותי שאני מאוד אוהב ומחובר לתלמידים בעכו, אני מאוד, מאוד אוהב את הישיבה, מאוד אוהב את התלמידים. אבל אני חושב שבעצם בכל התפקידים שאני, בכל התפקידים ובכל העשייה שאני עושה, יש איזה חוט שוזר שיכול להיות המכנה המשותף, וזה החיבור של התורה עם בני אדם. זאת אומרת, להיות שותף למפגש הטוב הזה שהתורה פועלת באדם, שזה משהו שהוא חוויה אישית שאני חוויתי כתלמיד בישיבה, איזה מהפך שחוויתי בישיבה, שאני מעוניין לשתף אותו גם עם האנשים שאני פוגש, בין אם זה בכפר, אז אני רואה את עצמי תפקיד עיקרי כן מחבר לתורה ומלמד תורה, ובין אם זה בישיבה, ובין אם זה בכולל, וזה בכל מקום שאפשר לעשות, לגעת באנשים ולקרב, ולקרב את התורה, להעיב את התורה עליהם, זה המכנה משותף. זאת אומרת שכל התפקידים, בעצם אתה אומר, זה יש מטרת על מסוימת מעליה, שזה החיבור של אנשים לתורה. כן, ולעשות טוב לאנשים, להיות קשוב לצרכים שלהם, ולזהות אותם, ולהיות, לתת איזשהו מענה באמת, לא לצרכים, בכך צורכי החיים הבסיסיים, אלא למקום העליון יותר של האנשים. אני חושב שיש משהו במיוחד בתפקיד של רב יישוב, או רב קהילה, שהוא מוציא מכל בן אדם את הצד העליון שלו. תמיד אדם פוגש רב, גם אם זה אדם חילוני פוגש רב, אז הוא ידבר איתו על הדברים היותר העליונים של האישיות שלו. יחפש את הנקודה המשותפת עם הקודש, עם המקום הגבוה, וזה מאוד מרגש אותי לראות את, את הקודש, את הנשמה המיוחדת שמתגלה בכל בן אדם. זה באמת מרגש, יפה. אוקיי, אז לקראת סיום הרב, אנחנו, אולי זה קצת מתקיל, אנחנו נוהגים לסיים בשיר, עכשיו סוף שבוע, ואנשים שומעים את זה לקראת שבת. אם נערב איזה שיר שילווה אותנו כרגע לקראת הסוף, לקראת על הרקע. שיר שאני שר או שיר שאני בוחר? מה שהרב רוצה. לא, כרגע הרב לא צריך לשיר, אבל שיר שהרב אוהב, שמתחבר. הרב יבחר לנו ואנחנו נוסיף, אבל אנחנו נשמח להרחיב. אני אשמח להקדיש שיר של... ישי ריבו, שאור החיים. בסדר? זה שיר שבאמת מדבר על הנקודה המיוחדת הזאת, החוויה המיוחדת של הגילוי של התורה כמשהו שהוא הרבה מעבר לאיזשהו טקסט או משהו שמדריך את האדם, אלא משהו שמעורר תשוקה וחיבור מיוחד לאדם לגלות את עצמו ואת אור החיים שלו. וככה אני אשמח שתקדישו את הדבר הזה. אני משתדל בקבוצה עם התלמידים, כל שבוע ללמד ניגון חדש, למשהו שיהיה, שילך איתם, כי אני זוכר כתלמיד, עד היום אני זוכר את הניגונים שהרבנים שלי לימדו אותי, אני לא זוכר בכך את השיעורים שלהם, אבל את הניגונים שלהם אני זוכר. אז השבוע אנחנו בניגון של ברסלב, שירו לו, זמרו לו, שיחו בחר נפלאותיו. אוקיי, הרב, תודה רבה באמת שהסכמת להתארך אצלנו ולשוחח איתנו, באמת היה מרתק ומדהים, אז באמת תודה רבה, ו... עם השיר שמתנגן עכשיו ברקע, אנחנו רוצים לומר לך שבת שלום ולכל מי שהזיל לנו. ושוב, תודה רבה. תודה לכם, בהצלחה רבה. שבת שלום, תודה רבה. שלום. יקרה מפז ומאושר, נקניתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר. אז זה היה הרעיון שלנו עם הרב יהודה. אנחנו באמת מודים לרב על כל התשובות שהוא נתן לנו, פירט לנו, כל מה ששאלנו, באמת זאת השיחה מרתקת איתו. מקווים שנהנתם. מה הרשמים שלך, זה בצל? היה מרתק, תמיד לדבר עם הרב יהודה, זה באמת מעניין. אז כן, הגענו שוב לסיום. אני רוצה להודות לך, לורנצי. תודה רבה גם לך, זלצל. היה מאוד מאוד כיף, הפרק השני. בעזרת השם, אנחנו ממשיכים קדימה. למי אנחנו מודים בפרק הזה? אז השבוע, אותם תודות, דוד בנעמי, עכשיו אפשר אולי טיפה לפרט.
עוזר לנו בצורה באמת בלתי יאומנת, עם המחשב, עם העלה על היוטיוב, באמת, בכל התחומים. תמיכה באמת רצינית. באמת, תודה רבה. אוהד נווה על העזרה מאחורי הקלעים. תודה לך, לורנצי, שוב. באמת, שוב, מרתק וכיף, ובאמת נהדר. אני מודה לך שאתה מאחורי כל הפודקאסט הזה, בעצם אתה, אני רק בא ומדבר, אתה כל המסביב, באמת זה מדהים. ותודה כמובן לרב יהודה שהסכים לבוא לפה, ותודה הכי גדולה. למאזינים שלנו, אז תודה רבה שהזנתם, מקווים שנהנתם, חכו לפרק הבא, בשבוע הבא, ועד אז שתהיה לכם שבת שלום. שבת שלום, ביי ביי. היא הדרך והיא האושר.